אומר הגאון מווילנה, דע לך, חז"ל אומרים שאם אדם, שם כתוב ככה, כל מי שלומד תורה ואינו מקיימה, הוא לומד תורה והוא לא מקיים את מה שהוא לומד, נוח לו, טוב לו, שנהפכה שלייתו על פניו. אני היו צריכים לקחת את השליה ולהפוך אותה, להשאיר אותו בתוך הבטן שלי, משלו, שיחנק בפנים. שואל הגאון מווילנה, אני לא מבין, למה קיללו אותו כזו כללה? בגלל שהוא לא מקיים את התורה, נוח לו שנהפכה שלייתו על פניו. תגיד, נוח לו שלא נברא, נוח לו שימות, נוח לו שיחנק, נוח לו שיסרף, חסר כללות. 7,000, 7 מיליון כללות. שאל אנשים ברחוב, ויתנו לך מכל הסטים שאתה רוצה. מה? נפחה שיית על פניו. צריך להבין מה כתוב פה. אומר הגרא, תקשיבו טוב, אחים יקרים. אומר הגרא, בבטן, כשהתינוק נולד, כשהתינוק נמצא בבטן של אמא שלו, אתם יודעים מה הוא יודע? מה שאנחנו לא יודעים. התינוק יודע כל מה שהולך לקרוא בעולם ומה שקרה. יש לו נר דלוק על ראשו. הגמרא במסכת נידה אומרת, התינוק במעי אמו דומה לפנקס מקופל. מי שרוצה להסתכל בתוך האוזן, תראו את הצורה שיש לנו פה בתוך האוזן, תראו תינוק. בדיוק איך שהוא מקופל בתוך הבטן, כך זה נראה פה. תראו, בדיוק ככה, דויק. בדיוק ככה, מקופל. נר דלוק על ראשו, ורואה מסוף העולם ועד סופו. רבותיי, תינוק, המקובל הכי גדול בדור הזה, לא רואה אפילו אפס קצהו ממה שתינוק רואה. לא רואה כלום לידו. נקרא לידו, הוא נקרא עיוור. הכל הוא רואה. תינוק במעי אמו, בא מלאך מלמד אותו כל התורה כולה. וכיוון שיוצא ממעי אמו, בא מלאך בסותרו על פיו, הוא משלקחו את כל מה שלמד. שוכח הכל. יפה. אז התינוק הזה, רבותיי, עובד שאימא שלו מלמד אותו מלאך את כל התורה כולה. רבותיי, איפה המקום? אני שואל אתכם עוד פעם. איפה המקום הכי טוב בעולם ללמוד תורה? בבטן של אמא, עם המלאך. אפילו איוב היה אומר, מי יתנני ירחי קדם? איוב אומר, מי יתנני ירחי קדם? תחזיר אותי לבטן של אמא שלי, ונרחה בהילו על ראשי. אני זוכר, תן לי לחזור לשם. מה יותר טוב מזה? אומר הגאון מווילנה, אם באמת זה המקום הכי טוב ללמוד תורה בבטן של אמא, אז למה נולדים? אפשר להישאר בבטן של אמא, ורק ליהנות עם המלאך. למה נולדים? אומר הגר"א, אתה יודע למה אתה נולד? כדי שתוכל לקיים את התורה. כי בבטן של אמא אי אפשר לקיים את התורה. מה אתה עושה שם? לא תרצח, לא תגנוב, מה אתה עושה שם? מה יש לעשות שם? מה אתה עושה? מסחר עם מי? עם הבטן של אמא שלך? מה אתה עושה שם? לכן אתה נולד בשביל לקיים את מה שלמדת. אומר הגר"א, אני מבין עכשיו מובן היטב. למה נאמר כל מי שלומד תורה ולא מקיימה, נוח לו שנהפכה שלייתו על פניו. הלו, אם אתה חושב שהעיקר זה רק ללמוד ולא לקיים, יותר טוב שהיו הופכים לך את השליה, משאירים אותך בבטן שלי, מה שהיית רק לומד. אבל למה יצאת? כי אתה צריך לעשות את מה שאתה לומד, בשביל זה הוציאו אותך. חבל שיצאת, היית נשאר שם, כי אתה רוצה רק ללמוד, אז היית נשאר בפנים. זה הפשט.